רוצים לעשות מהלך מנצח? שימו ברונפלסיה במקום הנכון. מה המקום הנכון לשים ברונפלסיה? בואו נספר לכם. אז ברונפלסיה, שיח, פורח, נקרא גם אתמול היום מחר, כי הפרחים שלו מחליפים צבע, הם מתחילים סגול כהה, הופכים להיות קצת יותר בהירים, עד שהם הופכים להיות לבנים, נופלים ומתחלפים, והכי כיף שהצמח הזה מתאים לאזורים מוצלים. אנחנו נמצאים בבית של אחי אורי, והוא בחרנו לו לשים לו ברונפלסיה בכניסה לבית, פונה לכיוון מערב, אבל יש לנו פה קיר מדרום, ככה שבדרום הוא לא מקבל בכלל. למעשה, בסוף, בשורה התחתונה, סביב השעה 4-5, מתחיל לפה שמש, שזה נהדר, שעתיים שלוש של בוקר, שעתיים שלוש של אחרי צהריים, ובעצם זה המקום המושלם. וכל פעם שייכנס הביתה, יוכל לעבור, והצמח הזה מפיץ ריח ממש ממש טוב. מתי הוא פורח? הוא פורח פעמיים בשנה, הגל המשמעותי מגיע באביב, ויש לו גל נוסף סתווי, איפשהו סביב ראש השנה פחות או יותר, אולי אפילו קצת אחרי זה. ברונפלסיה, צמח שבחורף, נראה קצת פחות טוב. כאן, עוד פעם, בגלל המיקום, כשהוא קצת יותר מוגן, הוא יעבור חורפים בצורה יותר טובה, ומגיב נהדר לגיזומי קודקודים. אפשר לראות את זה כאן. פעולה שכנראה, לא יודע אם קרתה בכוונה, או גיזום שביצעו פה עליון, בעצם מיד אחרי הגיזום, יש פריצות ולבלובים חדשים. זה צמח שמת על דשן, מגיב לו בצורה מאוד מאוד יפה. הגינה הזאת מדושנת בעזרת המדשנת עם הדשן של מורדי, ורואים את זה בצורה מאוד ברורה, הצבע הירוק, הבריא והטוב. אז באמת, אין לנו הרבה מה להעניק לכם לצל, ככה שברונפלסיה, אתמול היום מחר, יכולה להיות הבחירה מושלמת בשבילכם לחצי יום שמש ומטה. שיהיה המשך יום שקט, מורדי משתלת מרמלשטיין, מושב גני טל.